כשכל שרשרת האספקה שלך מטופלת על ידי קבוצה אחת, שיש לה את כל המשאבים, הידע, הטכנולוגיה והכלים הנדרשים ללוות את הסחורה שלך מבטן האונייה, דרך אחסנה מתקדמת וחכמה, לספק לך מגוון שירותים נלווים רחב, והכל במענה ארצי נרחב. כשלרשותך קבוצה עם ותק וניסיון של למעלה מ-20 שנות פעילות, וביכולתה לחסוך לך עלויות, זמן ודאגות, תשאיר לה את הלוגיסטיקה ותתפנה למטרות אחרות. קבוצת מילניום, איתך בכל דרך שתבחר.